שיטות תגמול והפניות הם הבסיס למנוע צמיחה של עסק שאין לו כסף לשיווק, או בכלל להפניות איכותיות. הרי הפניות מפה לאוזן הם ההפניות הטובות ביותר. שאלה שרוב בעלי עסקים לא נותנים עליה את הדעת, זה איך אנחנו גורמים לא לבית עסק להפנות לבית עסק, אלא לעובדים של בית עסק להפנות לבית עסק אחר. הרי אם תחשבו על זה, בית העסק הוא יחיד, אבל בוא נגיד שאני עובד עם חברה שיש בה 30 עובדים, והייתי רוצה שכל אחד מה-30 עובדים יפנה אליי לקוחות, כמובן בתיאום עם אותו בעל עסק. כל מה שאני צריך לעשות זה להשתמש בשיטה הבאה. במקום לתגמל בכסף, או במקום לתגמל, בוא נגיד נעשה את זה פשוט, נגיד שזה תוכנה שכל העובדים בעסק משתמשים בה, ומאוד הייתם רוצים שהם מרוצים, שימליצו על זה לחברים, למכרים, ללקוחות פוטנציאליים. מה שרוב בעלי עסקים יעשו זה יבנו שיטת תגמול באחד מהשניים, או שיטת תגמול שמעניקה כסף לבעל העסק כתגמול, או שהם ניתנו הנחה בתוכנה או חודשים מתנה, נגיד על כל לקוח שתפנה אליי תקבל חודש מתנה. הבעיה כאן, מי הנהנה? בשני המקרים הנהנה היחיד זה בעל העסק ולא עובד, אז למה שעובד יתרח בכלל להפנות? מקסים ממש מרוצה, הוא יגיד כן, אתה יכול לדבר עם משה, יש לו אחלה תוכנה, אבל הוא לא באמת ידאג לקשר וליצור אותו. כל מה שהצעתי ללקוח שלנו זה לעשות את הדבר הבא. להגיד שברגע שבן אדם ממלא את הפרטים שלו כהפניה, יצרנו טופס הפניה, הוא ממלא את שם המופנה ושם המפנה, ובשם המפנה אנחנו גם שמים טלפון. אותו טלפון, ברגע שהלקוח יקנה, יקבל אוטומטית שובר לוולט בשווי 100 שקלים. זאת אומרת, מה שיקרה זה שהפנה לצורך העניין העובד יהיה מתוגמל בכך שהוא יקבל שובר לוולט, והוא יוכל לקנות לעצמו אחלה ארוחת צהריים או אפילו שתיים בזכות זה שהוא עשה את ההפניה. ככה העובד גם נהנה, בעל העסק לא נפגע בשום צורה, כי בסופו של דבר מי שעשה את ההפניה זה העובד. כמובן חשוב להיות מתואמים עם בעל העסק שעושים כזה דבר, אבל מה שבאותו רגע אתה עושה, אתה רותם לעצמך צבא של 30 עובדים, ואני מבטיח לכם שברגע שהם התחילו לקבל הפניות ויקבלו תגמולים, פתאום אתם תראו אותם עובדים בשבילכם חבל על הזמן. כי בכל פעם, נגיד שהם יזמינו שובר ארוחת צהריים, יגידו בוא נע, עומדים להיגמר לי השוברים, אני חייב להפנות למשה עוד לקוחות. כל הרעיון הוא להבין שהעובדים בעצמם הם לא העסק, הם ישות בפני עצמה, שאם אתם רוצים שהם ייהנו, אז הם יפנו אליכם, סליחה, אז הם צריכים ליהנות בעצמם. אז הנה דרך מעולה לקבל הפניות לא רק באמצעות כסף או באמצעות תגמול בתקופת זמן, אלא בתגמול גם לעובדים. תזכרו אותם, רק בבקשה לעשות את זה בתיאום. אם אתם עוקפים את בעל העסק, סביר להניח שיורידו לכם את הראש ויגידו אל תפנו למשה אף פעם. אז רק להיות מתואמים. מקווה שאהבתם, שיטה פשוטה מאוד איך לקבל הפניות מכל העובדים של הלקוחות שלכם ולא רק מבעל העסק. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.